תודה רבה לך. המסגרת הדתית היא מסגרת לוחצת, ולכן על מי שחורג ממנה מופעלים לחצים לא פשוטים מצד הסביבה והמשפחה. הלחצים האלה כפולים ומכופלים כשמדובר בנערות שלא מוצאות את עצמן בתוך המסגרת הדתית. חוות גינת עדן בבקעת הירדן באה בדיוק כדי לעזור לנערות הללו. הסרט גינת עדן יוקרן ביום שלישי ב-11 בלילה בערוץ 2. הוא מתאר את מה שקורה במקום הכל כך מיוחד הזה, והנה הבמאית שלו, יהודית כהנא, צלמת ובמאית הסרט. שלום. שלום. ובר רפאל שהתחנכה בחווה, שלום. שלום. יהודית, איך הגעת לזה? איך הגעתי לזה? מאיפה בא הרעיון? מאיפה הבנת שאת הולכת לעשות איזה סרט? באתי, קודם כל, אני ברקע שלי באתי ממקום דתי, שתמיד הנוער הזה שקצת לא מצא את עצמו במסגרת הדתית, אז תמיד מצא את עצמו קצת בשוליים. בתור נערה... זאת אומרת, עברת סוג של חוויה כזו בעצמך? לא, אני הייתי ילדה, כאילו באמת, הייתי ילדה שהלכה במסגרת, אבל תמיד הנוער, קודם כל הנוער הזה בגילאי שכבה שלי, זה משכו אותי, כאילו תמיד הייתי חברה שלהם, איכשהו העולם הזה סקרן אותי. ואחרי שסיימתי את הלימודים שלי, אז חברה שעשתה שירות לאומי במבואות, אמרה לי בואי לבקר אותי, והגעתי למבואות והבנתי. אוקיי. אז כדי להיכנס לאווירה, נראה קטע קצר מהסרט. מעולה. אין כוח לעשות כלום. כלום, כלום, כלום. אין כוח, אין כוח לעשות אפילו מבואות, אין כוח. אין כוח לעשות כלום. את מבינה שאם לך אין כוח, אז גם לנו אין כוח. לי יכול להיות כוח, אם לך יש כוח לעזור לעצמך. אני לא יכול להמציא את זה. מאיפה אני אמציא את הכוחות האלה? אני יכול לדחוף מי שרוצה לרוץ קדימה, ללכת קדימה, לזחול. אבל אני לא יכול, אני לא יכול... אין לי לאן ללכת, מה זה להתקדם? אין לי לאן להתקדם. מה יש לי לעשות? מי שני אלה? זה רויטל וניר. ניר הוא מייסד המקום. זאת אומרת, המקום מיוסד על ידי, נוסד על ידי זוג, נכון? על זוג... זוג חסידים. זוג דתיים לאומיים, שבעצם הם היו מחנכים, והם החליטו שהם רוצים... פותחים את הפינה הקטנה הזו לנערות האלה שבעצם נפלטו לשוליים. והיא אחת הבנות, נכון? כן, היא אחת הבנות. אוקיי. סיפורך? טוב, אני בר. אני גדלתי ביישוב דתי. אני לא הייתי עם כל הסמים והאלכוהול, זה לא דברים שמשכו אותי. אני בעצם לא הסתדרתי במסגרת רגילה, מהיסודי בעצם. לא מצאתי את עצמי במסגרת, מבחינת הלימודים, מבחינת חברה. הגעתי לסוף החטיבה וידעתי שאני צריכה ללכת למצוא לי תיכון, שיתאים לי. איפה כל זה קורה בארץ? דולב, יישוב דולב, ליד מודיעין. אז התחלתי לחפש תיכונים, ידעתי שתיכון רגיל זה לא אופציה, חשבתי על אקסטרני, כל מיני אופציות, ואקסטרני אחד שהלכתי לבדוק, סיפרו לי על גינת עדן, והלכתי לראות את גינת עדן, ו... וואו, אין לי איך לתאר במילים מה חוויתי שם. תנסי קצת. פלא, נראה לי פלא, זו המילה. דובר בפורום 12 בנות, משהו כזה, נכון? כן, בית, בית, זה היה בית. זאת אומרת, הזוג הזה שיהודית מספרת עליו זה זוג צדיקים. וואי, זה אבא ואמא. זה... וגם לומדים? כן, בטח. זהו, אני בהתחלה הגעתי בגישה של טוב לימודים בטוח לא, בגרות אין מה לדבר בכלל. אבל האמון הזה שהם נתנו בי, ואת מסוגלת, ואת יכולה, ואת עשי את זה, את תראי שאתה עשי את זה, זה נמצא בך. אז אתה כזה מרפא מהלחץ, ואתה מתחיל להאמין שיש בך את הכוחות. בניגוד למה שחשבתי עד אז, שאני פשוט לא מסוגלת. ועשיתי תעודת בגרות. וזה פשוט, המקום הזה הוא בשבילי הוא בית. וזה נכון מה שאמרתי בהתחלה, שהקטע הזה שהכל מדובר בבנות במסגרות דתיות, זה עוד יותר מלחיץ, זה סופך את המשימה לחזור מהשוליים למרכז זה כמעט בלתי אפשרי? אני לא חושבת שכולם מגיעות מבתים דתיים מוגדרים כאלה. כל אחד מגיע מהעולם שלו. זה לא אישו כזה הדתי, לאומי, אף אחד שם לא מוגדר בהגדרות. והבנות עצמן
הן בעיקרון עוזבות את הדת או חוזרות? כל מיני, זה כזה עליות ומורדות. יש לנו שם כללי צניעות, חצאית, דיבור נקי, דברים כאלה. אבל זה לא מחייב, אתה אמור לעצמך. המדינה עוזרת לזה? זאת אומרת, המוסד הזה הוא נתמך על ידי המדינה או שזה משהו פרטי? איך זה עובד שם? המוסד הזה הוא נתמך על ידי, יש הרווחה, אבל זה מוסד שכל הזמן, כל הזמן מנסה, הוא צריך עוד כסף, הוא קשה לו, קשה לו. אני מניח שאם היה כסף אפשר להפוך את זה מ-12 בנות ל-50. לא חסר, לא חסרה אוכלוסייה שיכולה להתאים לנו למסגרת הזו, תקני אותי אם אני טועה. תראה, היום יש שם 12 בנות והצוות קשה לו. אני דרכתי שם 4 חודשים במעבר בין הסרט, והיה קשה. כאילו, מבחינת צוות, יש שם המון צוות. ואיך מצלמים כזה סרט? המצלמה מצליחה להפוך לנוכחת נפקדת ולא להפריע לאינטימיות של הסצנות עצמן, של החיים? מצלמתי את הסרט 3 שנים. שלוש שנים צילמתי את הסרט, ובהתחלה היה לי קשה, גם מול הבנות וגם הבנות מול המצלמה, לקבל את המצלמות. עם הזמן הם התרגלו, והמצלמה הפכה להיות חלק מהשגרה שלהם. האמת שאחרי 3 שנים מתרגלים למצלמה, גם אחרי פחות מזה. נכון. באיזה שלב את עכשיו? אני לומדת. שנה ראשונה לימודי עיצוב אופנה. סיימתי לפני 4 שנים את לימודי התיכון שלי. נראה לי שאפשר להגיד שאת חייבת את זה לגינת עדן. לגמרי. מה זה חייבת? אני רוצה. הלוואי, ויש דרך שאני אוכל להחזיר להם מעט ממה שהם נתנו לי. אז הנה, ניסינו עכשיו, והסרט מתמקד ב3 בנות, היא לא אחת מהן. לא. 11 בלילה, ערוץ 2, יום שלישי, נכון? כן. מאוד מומלץ. תודה רבה לשתיכן. תודה רבה. בתוכנית הזו דיברנו לא מעט על ההקצנה שעוברת על בתי הספר.